איזה סוג של נהגים אתם? אלה שמודים שהם משתמשים בנייד בזמן נהיגה, או אלה שלא מודים? שלום, אני אלעד, מייסד אפליקציית בלוטו. בלוטו היא אפליקציה חינמית שתוכלו להתקין למכשיר הנייד שלכם, ותאפשר לכם לעשות כל מה שתמיד רציתם לעשות בזמן נהיגה ולא יכולתם. תוכלו לחייג לאנשי הקשר שלכם, לשלוח ולהקריא הודעות SMS, לנגן מוזיקה מספוטיפיי או מיוטיוב, ולעשות עוד המון דברים. בואו איתי ונראה איך זה עובד. עם כניסתנו לרכב, יופיע על גבי מכשיר הטלפון שלנו האייקון של האפליקציה. האייקון יופיע בצורה מרחפת, כך שנוכל לדעת תמיד שהאפליקציה פעילה וממתינה להוראות קוליות שלנו. בואו נצא לנסיעה ונתחיל בניווט לקניון מלחה. מירי שומעת? לנווט לקניון מלחה ירושלים. מפעילה ניווט בווייז לדרך אגודת ספורט בית"ר 1, ירושלים. בואו ניסע לקנות כמה דברים, ולפני שאני אסע אני אתקשר לאשתי לוודא שלא שכחתי שום דבר. מירי שומעת? להתקשר לאורית. טוב, אורית לא עונה, אז אני אשלח לה SMS. מירי שומעת? לשלוח SMS לאורית, תשלחי לי רשימת קניות בבקשה. בבקשה, האם לשלוח את ההודעה? כן. ההודעה נשלחה. אני רואה שבדיוק קיבלתי הודעה, אני אבקש ממירי כרגע להקריא לי את ההודעות. מירי שומעת? תקריא לי את ההודעות שלי. הודעות מאורית. תביא איתך בבקשה לחם, ביצים וחלב. אם אני כבר בדרך לקניות, אני אשים לי תזכורת שאני לא אשכח גם לאסוף את המחשב מתיקון. מירי שומעת? שימי לי תזכורת בעוד רבע שעה לאסוף את המחשב מתיקון. אוקיי, קבעתי לך תזכורת בעוד רבע שעה לאסוף את המחשב מתיקון. בואו ננסה לאתגר את מירי ולבקש ממנה למצוא לנו טלפון של מסעדה בירושלים. מירי שומעת? תמצאי לי את הטלפון של מסעדת המוציא. שלום וברוכים הבאים למסעדת המוציא של השף אבי לוי. בואו ננסה לנגן לנו איזה שיר שיניע לנו את הדרך. מירי שומעת? לנגן ביוטיוב את השיר החדש של חנן בן ארי. בבקשה, האזנה נעימה. שימו לב לחלונית היוטיוב שצפה מעל הווייז ומאפשרת לנו להמשיך בניווט ולהאזין למוזיקה. בואו נפתיע את מירי. מירי שומעת? תספרי לי בדיחה. מה קורה כשקרוב וקרובית מתחתנים? הם נהיים קרובי משפחה. גשו כעת לחנות האפליקציות, התקינו את בלוטו ותוכלו ליהנות מנסיעה נעימה ובטוחה.